als ik me toen zo had opgesteld als de generatie van nu, had Israël er heel anders uitgezien. Deze uitspraak inspireerde de jongeren om iets anders van Israël te maken. Het oude zionisme maakte plaats voor het nieuwe zionisme. Jongere studenten bouwen hier dus zelf dorpen. En we gaan daar vandaag een kijkje nemen in Ashalim, midden in de Negev-woestijn. איפה אנחנו נמצאים, יקיר? אנחנו נמצאים בכפר הסטודנטים עדיאל, באמצע המדבר, שנמצא ממש 20 דקות מבאר שבע. מה כל כך מיוחד במקום עדיאל? שאנחנו בעצם הגענו לפה, אז בעצם היישוב הזה, היישוב השלים, היה יישוב מאוד מאוד קטן, ממש מעט מאוד משפחות, ובעצם רצינו להכניס לפה רוח צעירה שתגיע לנגב, ובעצם תשנה פה קצת את התפיסה כלפי הנגב, שזה בעצם מרחב שיכולים בו לגור צעירים ולהתפתח פה. ומה אתם עושים פה? אז בעצם אנחנו עושים פה כמה דברים מרכזיים. אחד, קודם כל אנחנו חיים. אנחנו חיים בצורה קהילתית, שבה בעצם האדם עוזר לחברו, ואנחנו בעצם גרים פה בדירות. ובנוסף לזה, הסטודנטים שלנו מתנדבים למען הקהילה, אם זה אומר פה ביישוב עצמו וביישובים ליד, וגם עם הפזורה הבדואית שנמצאת פה בסביבה. ובנוסף לזה בעצם הסטודנטים שלנו והשינשינים, במהלך כל השנה בעצם אנחנו בונים. אתה רוצה להגיד לי שאתם ממש בונים בעצמכם? אנחנו ממש בידיים, אנחנו בונים. אנחנו חושבים שאם אנחנו לא נשתתף בלהקים את היסודות של הבתים שלנו, אם אנחנו לא נשתתף בלנטוע את העצים שלנו, ואפילו לסלול את הדרכים שבהם עליהם נלך, לא נרגיש שזה משהו שהוא שלנו. Now, ik ben heel benieuwd. אני רוצה לראות את הכפר, אפשר? בשמחה רבה. בוא. מדיה, את מתנדבת? בחורה? כן, בטח. אנחנו פה משפצים את הבניינים, בונים, מלט, משייפים. ואת ידעת איך לבנות בית? לא, אבל לומדים, לאט לאט. עובדים משש בבוקר עד שש בערב. ולמה את עושה את זה? למה את מתנדבת עבור איילים? איילים זה עמותה שהדגשת לה להתיישבות בנגב ובגליל. להביא כמה שיותר יהודים לארץ, שאיפה להתמקם, איפה לגור. שלא נאבד את השטחים האלה. זה הארץ שלנו וחשוב לנו לשמור עליה. זה כבר בית בשלבי גימור, נכון? כן, זה השלב השני, אחרי מה שראיתם עכשיו של הלבני בוץ. כל הבנייה פה היא בנייה אקולוגית. ממש יפה! איך הבנייה של כפר עדיאל בעצם משפיעה על הסביבה? אז ההשפעה שלה היא כמה וכמה דברים. קודם כל, בראש ובראשונה היא משפיעה על העובדה שיש פה חבר'ה צעירים שגרים. כשרואים שיש פה חבר'ה צעירים גרים, אנשים נוספים רוצים להצטרף כי מרגישים שזה משהו מתחדש. דבר נוסף, זה גם הופך להיות מקום שגם כיף בו לגדל ילדים. כי יש פה כל כך הרבה חוגים שהעמותה עושה, כל כך הרבה חניכה פרטנית. וזה גם על הדרך, הכפרים האלה הופכים את היישובים שבעצם היו נכשלים עד עכשיו להיות מקומות שאנשים רוצים לגור בהם. הנדלן גם עולה ואיתם הרבה דברים, כי בעצם רואים שזה מקום שהוא מתחדש, ועוד כנראה שעוד הרבה אנשים יצטרפו לכאן. חזה לך. אני גם עוד מסטיינטי בייך דרך, פנדך. איק ואית אין דינג זייגר. אוך איפט ארשר וארט. אוך איפט איש את וארט. אוך איפט אשר טוורט. אוך איפט אשר טוורט.